פרויקט הסבה לגז טבעי זה הביטוי למהפכת הגז הטבעי המתרחשת בארץ. דור אלון טכנולוגיות גז ביחד עם חברת נגב קרמיקה יזמו את הפרויקט שאנחנו נמצאים בו. הפרויקט הוא בעצם נדבך אחד מהיותנו ספק האנרגיה הכולל של המפעל. דור אלון טכנולוגיות גז מנהלת את קבלן הביצוע, את המתכנן, את היועצים השונים. המפעל מקבל אחריות כוללת ושקט עד לקבלת המפתח ולהגזת המפעל. זה נקודת הכניסה עם הקיר שעמדנו. זה התוואי למעשה שרצתם עליו במבנה. אם אתם רואים את הפרטים, התכנון מאוד מפורט. וזה, כמו שאמרנו, עוד בשלב הראשוני ביותר, שאנחנו קובעים איפה תעבור הצנרת. פה אנחנו מגדירים את כל הצרכים הבסיסיים מבחינת ההגדרה של המערכת. יש פה חשיבה מאוד מעמיקה, כי אם אני לא נעלתי את הדברים האלה בתכנון הראשוני שלי, אוי ואבוי לי בתכנון מפורט. במהלך התכנון שלי אני נדרש להפעיל מתכנני משנה ויועצי משנה, כגון מתכנני חשמל, מתכנני הגנה קתודית, מתכנני הנדסה אזרחית, יועצי קרקע, יועצי בטיחות, יועצי סיכונים, אש, ונטינג, כל זה כדי לבנות תוצאה הנדסית של תוצר תיק הנדסי מלא, שלם, הכולל את כל האספקטים הבטיחותיים, כדי לקבל יותר. נמצא פה ריוויו על כל מסמך ומסמך עם הערות שהמדינה נתנה לנו על ידי חברת טיבי. עם קבלת שני היתרים האלה, אנחנו מתחילים בכתיבת פרוצדורות. עם קבלת אישורם, ניתן להתחיל את העבודה. טלה מניע ויצע את הניהול של הקבלנים, את התזמון ביניהם. סך הכל היה פה פרויקט מאוד מאוד מהיר ומוצלח. את הפרויקט עצמו ערך כ-4 חודשים, החלק של ההקמה. אנחנו מעורבים בכל פרט בפרויקט, בין אם זה קבלני המשנה והיועצים. קטע שיש מחלקת הנדסה, ובפרט המהנדס הראשי של מחלקת הנדסה בוריס, שהוא מקצועי והוא מכיר את התחום, הוא יתרון, וזה מאוד עזר לנו. מערכות גז טבעי הן מערכות מפוקחות, נבדקות ובטיחותיות מאוד. אפשר להגדיר אותן כמערכות על קשת. תכנון לקוי ולא טוב מהווה סכנה בטיחותית חמורה. כל הריתוחים בפרויקט ללא יוצא מן הכלל עוברים 100% צילום. וזה ללא חריגות בזמן הביצוע. אנחנו היזם של הפרויקט. הפרויקט מתבצע תחת קורת גג אחת. אנחנו נותנים שקט ואחריות למפעל. אני חושב שהתוצאה בסדר גמור, עובדה, הצנרת נמצאת, מוכנה, ממתינה לאישורי גורמי הממשלה. טוב, בוקר טוב. הגענו סוף סוף ליום המיוחל, שזה יום ההגזה. בדקנו את המערכת לפני ההגזה,
ראינו שכל המערכת מוכנה להגזה. זהו בסך הכל, אני שמח שהגענו ליום הזה של ההגזה בנגב קרמיקה. שיהיה להם בהצלחה.